איך מתחילות שאלות? אתה מוסר אינפורמציה לא נכונה, ואתה אומר, טוב, מה זה משנה? עוד אינפורמציה לא נכונה, משנה, אני אלך לסתירה, ואתה אומר, יש לי שאלה. פחות רצון. פתאום צץ רצון, כלשהו, נכון? הוא לא צץ, הוא מתחזק, ועדיין נשאר גם ההפך שלו. הוא מתחזק, והוא מתחזק עד כדי כך שאתה כאילו רודף אחריו. או שהוא רודף אחריו, כן? אתה מוציא אחד אחרי השני. ולהחזיר את זה הפוך, הרבה יותר קשה, כאילו ברגע שיש לך רצון כלשהו... למי יותר קשה? לך יותר קשה? מה יותר קשה? לי יותר קשה. מה יותר קשה? למי יש לך רצון כלשהו כרגע, חזק, להחזיר אותו לעין רצון הזה שהיה קודם כביכול, הוא תהליך אחר, הוא תהליך כאילו בכלל לא פשוט כאילו. למה זה ככה כאילו? למה... אתה אומר, למה לפעמים לשנות רצון יותר קל מאשר להחזיר את הרצון למקודם? כן. לא, מה התשובה? הבנתם את השאלה? אם נגיד, אתה בטלן, יותר קל לשכנע אותך לעבוד, מאשר אם כבר עבדת וחלטת להתבטל, אז יותר קשה לשכנע אותך לעבוד. נכון? זו השאלה? נכון? מה התשובה? כי אם אתה בטלן ולא עבדת, ואחר כך גם נגיד את ההפך. אם אתה מטלן ולא עבדת, יותר קל לשלוב אותך שאם תעבוד יהיה יותר טוב. אבל אם כבר עבדת ועזבת, עכשיו אי אפשר לשלוב אותך שאם תעבוד יהיה יותר טוב, ואתה יודע שגם כשעבדת לא היה יותר טוב. לכן, אם אתה החלפת את הרצון וחזרת, עכשיו אתה כבר מכיר בדיוק את הסיפור, אתה לא יכול לשלוב את עצמך עוד פעם. מצד שני זה הפוך. אם אתה מטלן ועוד לא עבדת, אז מאוד קשה לך לדמיין כמה טוב יהיה לך אם תעבוד. לומר זאת, אם כבר עבדת וחזרת, אומרים לך, מה, אבל אתה לא זוכר כמה טובה כשעמדת? לכן זה מתקזז. מהיבטים מסוימים, אם רצית משהו והפסקת, יותר קל לך לחזור עליו, לפעמים יותר קשה לך לחזור עליו. אבל... אתה הבנת? באופן יחסי. מה הבנת באופן יחסי? באופן יחסי... הבנתי שחשיפה לחוויה כבר לא... כאילו, גורמת ל... בבית מסוים אתה לא יכול לשלוט עצמך עוד פעם, בבית שני יותר קל לך לשלוט עצמך עוד פעם. למה זה לא פשוט בכלל מה שאתה רוצה, פתאום להרגיש שאתה לא רוצה? מה שאתה רוצה כרגע? תשובה, כי זה לא אמת. למה זה לא אמת? אבל למה זה כל כך קשה להשתלט על... לרצות זה בעיה, אבל כתחילה לרצות זה שקר. הרצון בשקר יסודו. נכון, אבל אם זה... לא בכך שזה רע. ולא בכך שאם זה רע, שזה רע, שזה רע, אבל אני אומר אף על פי כן, לרצות זה שקר, לרצות זה לשקר. זאת המילה, זו מילה נרדפת. מה זה לרצות? להגיד שמשהו יותר טוב משהו אחר. נכון. זה כבר סוג של שקר. למה זה כל כך קשה לבטל את הרצון הזה? כן, אתה שקרן מאוד טוב. וקשה לך לשקר את השקרים של עצמך. עד שכבר שיקרת וצריך לשקר לך משהו, אני עכשיו להפוך אותו. אבל אם פה יש רצון הזה, מה אכפת לך שיש... מצד שני, זה בסך הכל... מצד שני גם עוד קל לך לפרצונות. כן, זה בסך הכל שקר. מה בא לשקר את השקר? זה מאוד קשה להחליף לצומת. לך לפעמים. נכון. יפה, זאת התשובה. לפעמים קשה, לפעמים קל. מה זה רצון? זו תפיסה יחסית שהפכה להיות מוחלטת. אז בבית מסוים מאוד קשה להחליף אותה, כי יחסי הפך להיות מוחלט. אם אתה שקרן כל כך טוב, איך תהפוך אותו? מצד שני, זה בסך הכל יחסי, אז מה בא להפוך אותו? חזר. הבנו? לא. מה לא הבנו? או שאתה מנסה להבין מה לא הבנת? כן. למה הוא מנסה להבין מה הוא לא הבין? כי הוא כנראה לא שאל את מה שהוא רצה לשאול. עכשיו הוא מנסה לבדוק רגע איך מה שהוא אמר לי עונה למה שרציתי לשאול, אז הוא מנסה לבדוק אם זה עונה או לא, ולפי זה להמציא שאלה אחרת. נכון. הוא רצה לשאול משהו, אבל לא שאל, שאל שאלה אחרת. אז הוא קיבל איזו תשובה, אז הוא מנסה לבדוק רגע, מה שהוא ענה לי על זה, זה עונה על מה שרציתי לשאול, כאילו מנסה לבדוק את הדבר. אוקיי, אני לא דייקתי בשאלה, אני מנסה להבין איך לדייק בשאלה. עכשיו, למה הוא אומר אני מנסה להבין איך לדייק בשאלה? כי הוא מלכתחילה מנסה לשקר, מה זאת אומרת? אם הוא היה שואל את מה שהוא רוצה לשאול, הוא היה שואל את מה שהוא רוצה לשאול וזהו. אבל הוא מלכתחילה לא שואל את מה שהוא רוצה לשאול, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו איך אני שואל שאלה מקבילה, שהיא תהיה כמה שיותר דומה לשאלה הקודמת. לא, לא, פה זה כבר לא פוגע. בטוח שלא? אולי פה אתה מתכחש יותר? יכול להיות. כשאני אומר משהו, הוא תמיד נכון. שומעת מה אמרתי? כי אני אומר דברים שהם יכולים לצד הגדרתם. אם היא תודה באמת מה אתה רוצה לשאול, גם לא תראה לך שאלה. נכון.
כל מה שאתה שואל זה שאלות נרדפות לאיזו שאלה ראשונה בכלל.